אז אנחנו לקראת סיום צילום הקליפ היום. יום מאתגר. אנחנו נמצאים בבית ספר לאומנויות בירושלים. מקום מדהים, עם אנרגיה מדהימה. חבל על הזמן. בואו נראה מה קורה בפנים. תראו, קודם כל ענבלוש. זה חן, תעשי שלום חן. חן הוא הצלם שלנו, ולוטן זה הבמאי שלנו. שלום חברים. הם אלופים, כן, הם אלופים, והולך להיות וואו! הולך להיות פגז. חבל הזמן! קבוצה טובה.